בוקר טוב, יום שלישי, יערות דבש, י"ב, באדר שני. אם כן, באמת אין לך דבר הגורם חטא אלא מרבה אכילה, באכילה ושתייה, והם מביאים לכל עבירות. וישראל שהיו מרבים בסובי בשר ויין, כמה רעות הגיעם, כי אומרם על צווארנו נרדפנו. והיינו אכילה ושתייה, ועשיו בא לכלל סיטרא מסאבתא, הכל בעבור אכילה ושתייה. כאשר אמרו בגמרא דגיטין, די בר דרומה אמר, הלא אלוקים זנחתנו והתענש. פריך דוד נמי אמר אחי, משאני דוד, אטמוי כמטמי, הוא רק התאמה. והקשה אמר שם, מה פתאום, הרי בלשון אחד אמרו. אבל העניין, במה שכתב התרגום, עלו משים בהר ציון לשפוט את ההריסה. דייתי בני רומי לשם לציון, ושם יבואו מושיעים ויהרגו טבח רב להשם ברשעים. ויש להבין למה יהיה כך. אבל העניין, כמו שכתוב בזוהר, כי במצרים הייתה כל כך התגברות הטומאה, עד שאפילו מלאך השם, הייתה התגברות הטומאה, עד שאפילו מלאך שליח השם לא היה יכול ללכת לשם, פן יתאב, עד שהשכינה בעצמה הלכה לשם. אמנם ברומי הייתה גם כן כל כך התגברות, עד שאינו נאות לשכינה שתשרה שם, ולכך אין רומי נופלת, שתלך שכינה לשם, כאילו הקדוש ברוך הוא יכול ללכת לשם. ומה עשה הקדוש ברוך הוא? נותן בלב רומי ללך לצבול לירושלים. בגלל שלשם לרומי כל כך מטונף שם, הקדוש ברוך הוא לא רוצה ללכת לשם. אז הוא שולח אותם לירושלים, ששם הוא יוכל עוד להפיל אותם. אם כן, ושם יעלו למושיעים, ושם תהיה מפלתם בארץ ישראל, כי שם תהיה השראת שכינה, כתכתיב ויצא השם ונלחם בגויים. וזהו אמר דוד, מי יובילנו עיר מצור מי ינחן יד אדום, כי לשם אי אפשר להלוך, כי הלא אתה אלוהים זנחתנו, ואי אפשר ללך לשם. כי אם כאשר יבואו לארץ ישראל, בהר ציון יילחם, שם תהיה במגפה אשר יגוף השם. וזו הייתה תרמותו של בר דרומה. כי דוד אמר בדרך תמיהה, מי יובילני לשם? אם כן הם בטוחים בזה, אבל באמת טועים הם, כי בעל הסיבות יסבב, שהם יבואו לארץ ישראל. ושם תהיה קבורתם ומפלתם, אם כן ברומי אי אפשר, כי שם אלוקים יזנח. אבל כשבאו לארץ ישראל להילחם בבר דרומה, שם השכינה כבר יצאה להילחם. אז הוא לא היה צריך לומר את הפסוק, אלוקים יזנחתנו, כי לא יזנח השם שמה, וזה היה חטאו שנענש. ולכן אנחנו בגולה, בעוונותינו הרבים, בתכלית השקיעה. והיא נקראת מצולות ים, ששמה עצם תכלית מסיתרא דמסאב, אבל עלינו לצעוק להשם, השם יבטיח אותנו. כי אמר השם, מבשן ישיב, אשיב מצולות ים, אבל תדע כי צריך הרבה תשובה. כי בעוונותינו הרבים התלכלכנו בצורה, לכך יבטיח הקדוש ברוך הוא אם רחץ השם צועד בנות ציון וכתיב, כי מעוס מעשתנו קצבת עלינו עד מאוד, וכאמר המדרש, אם מעוס מעשתנו לצוואר, קצבת עלינו מאוד, יצוואר. ועל זה ידבו כל הדברים, ואמר, מעוס מעשתנו לת לנו סבר, אין לנו ישועה. אם מעשתנו, אין לנו תקנה, אם כן מה נעשה ומה נדבר, אם יוצר העולם מאס בנו. ואמר דלת לנו סבר חלילה, אין לנו תקווה, אין לנו מה לחכות. עייף תקוותינו, תוכלתנו חדשים לבקרים, אבל תדע כי כאשר קיבלו אבותינו, כאשר קיבלו ישראל התורה, יצאה נשמתם והוריד הקדוש ברוך הוא טל של תחייה והחזיר נשמתם. יש להבין למה, היד השם תקצר חס וחלילה לעשות תכף ניסים שלא יצאה נשמתם כלל. וכבר נודע כי ישראל נגואלו במצרים בתועבות ומלוכלכים בעוונות. והיה גופם בלתי כדאי לקבל התורה ולהיכנס בברית השם. ולכך יצא נשמתם, הרי הם מתים והגוף בטל, והוריד הקדוש ברוך הוא טל של תחייה. ונעשה גוף חדש ובריאה חדשה, שהוא עניין טל של תחייה. שיהיה גוף חדש, כמו שכתב המדרש הנעלה. ואז היו רואים לקבל תורה מפי הגבורה וכן גמר בתיקונים, המשה שבסנה, כשנאמר של מעליך, היינו שגוף הישן שהתגדל במצרים ובית פרעה נפרד ממנו. ועל ידי טל של תחייה נעשה לו גוף חדש, כדי שיהיה ראוי לנבואה, וכן היו ישראל מתן תורה, וכן אין עתיד לבוא. כי ודאי גופנו אינו ראוי למעלה נשגבה, שיהיה לישראל בזמן אשר נאמר עליהם, הנה השכיל עבדי. רק שאז גם כן יהיה כמו מתן תורה, כמו שאומרים, הוא יש מעין ושנית. אם כן, הגופים האלה הם המעושים לפני הקדוש ברוך הוא, כי הם המגועלים בעוונות ולית להסיך וסבר, אין להם תקווה. אבל הקדוש ברוך הוא יחדש בתל של תחייה גופים אחרים, בריאה חדשה, והם הוא יקבל כמו מתן תורה. וזהו שאומר במדרש פרשת אמור, ועם נברא יעלל יעתיד הקדוש ברוך הוא לעשות בריאה חדשה, כי על ידי כן יזכה לכל, כי יבטל המיאוס שמאס בנו השם, ואז ישוב השם לסוס אותנו, כנאמר ביחזקאל, שבני ישראל אומרים יבשו עצמותינו ועבדה תקוותינו.
והיינו מייתה נענן, כי מאוס מעשתנו לת לסבר. אם כן, עבדה תקוותנו חס וחלילה. עוד לא עבדה תקוותנו. ולכך הראה לו הקדוש ברוך הוא תחיית המתים להחיות עצמות יבשות, וזהו שיהיה בגדר תחיית המתים, שנהיה בריאות חדשות. ובטל המיאוס, ויגאל אותנו השם. ולכך הייתה תחיית המתים להודיע לישראל לחזק ברכיים כושלות, שהשם יגאל אותם ולא יאמרו עבדה תקוותנו. וואו, ממש כמו בתקווה. זהו שאמר הפסוק, כי מאוס מעשתנו לת לנו סבר, קצבת עלינו מאוד, הית לנו סבר. אינוח כעסך, ואז השיבנו השם, לפתוח לנו שערי תשובה, כי השם יעזור לתשובה, והיינו על ידי מלך כהמן, וזהו על ידי קצף הקדוש ברוך הוא, כלומר, כי מאוס מעשתנו, קצבת עלינו. על ידי הקצף הזה, בעזרת השם, נשוב בתשובה ונגאל. שלום, שלום, וזה ממש פורים.